יאיר לפיד. נתניהו. דוקטור לפיד. נתניהו. בנימין נתניהו. דוקטור לפיד. הוא לא איתנו. אתה פייק דמוקרטיה. ולהתבחין ולהתקרבן. הפיכה שלטונית. אין אחריות. הדמוקטטור הגדול. תיקים פליליים חמורים. התפקיד העליון של מנהיג הוא לדאוג ללחם. בן אדם לוקח את חסכונות חייו, מקים עסק, והכל קורס לו, והוא ייכנס לחובות עד סוף ימיו בגלל אדישות הממשלה. עסק שאתה סוגר אי אפשר להקים מחדש. זה לא בסדר. זה לא בסדר לסגור לבן אדם את הפרנסה. איזה זילות לדבר היקר הזה שנקרא פרנסה. אני לא בא ומקטר, אני בא ומציע תוכנית מעשית, מה לעשות, מתי לעשות, את מי לגייס.